אוי, טוב, אני אקליט. בסופו של דבר, מקבלים, הנה, את ה-Hello רועי בטוקן, בוובוק, ב-N8, אבל התהליך הוא קשה ומפרך. נלך מההתחלה. אז במטה, נלך קודם כל לוובוק, אוקיי? עכשיו, כאשר בוחרים אינסטגרם, אז עושים קול ב-QRL, אוקיי, שזה הרגיל ב-N8, ואז בוחרים, כותבים כאן איזשהו טוקן, נגיד משה 123. יופי. עכשיו, כשלוחצים על Verify and Save, הם שולחים פקודת גט, בסדר? הם שולחים פקודת גט, וב-N8, אוקיי, צריך לוודא, אתם רואים פה גט, אוקיי? וצריך לוודא שהם שולחים איזשהו סיסמה כזאת בתוך ה-JSON. אז צריך לוודא שהסיסמה הזאת שהם שולחים שווה לדבר הזה, זאת אומרת, הם שולחים את זה ב-JSON, אז זה שווה לדבר הזה, ל-Verify Token, ואם זה שווה ל-Verify Token, אז עונים ל-Webhook עם משהו שנקרא Hub Challenge, שזה איזשהו מספר. רק אחרי שזה מצליח, אז ה-Verify and Save עובד. אוקיי, עכשיו, אחרי שהוא עובד, זה מחזיר אתכם למין מסך דיפולטיבי כזה, בוחרים את האינסטגרם, ואז עושים סאבסקרייב למה שבא לכם, בסדר? לא חייבים את הכל. עשיתי את הכל כי לא ידעתי כאילו איך זה עובד, אז אחרי שעושים סאבסקרייב להכל, כן, אחרי שעושים סאבסקרייב להכל, זה לא עובד, בסדר? הנוטיפיקציות לא מגיעות, זאת אומרת, ה-Webhook לא עובד כשעושים נגיד קומנט על פוסט, אז מה שעושים, זה בעצם, באים לכאן, ואז עשיתי configure Webhook, זה לא אותו דבר כמו הקודם, זאת אומרת, הנתונים כאן הם אותו דבר, אבל צריך לעשות את זה כאן, עושים Verify and Save, ואז הופך להיות ירוק, וזה עדיין ממשיך לא לעבוד, ואז באים לכאן, עושים Generate Token, ואז מפעילים את זה. רגע, זה אמור להיות ירוק, מוזר שזה לא, בוא נראה. כן, אז אחרי שעושים Generate Token, מפעילים את זה, ורק אז זה ממשיך לעבוד, והסיבה היא שהוובוק שולח את זה לאדמין, למשתמש אדמין, והמשתמש אדמין צריך להיות אדמין בתוך הפייג' שלכם, אוקיי? באינסטגרם אקאונט, וזהו, אחרי שעושים on, אז אפשר להגיע לאוטומציה, וב-2.21 פותחים עוד וובוק מסוג פוסט, בסדר? וזה חייב להיות אותו URL, כי אחרת זה לא מצליח. זה URL של get, בסדר? וזה URL של פוסט, זאת אומרת וובוק של פוסט. ואז אני תופס אותו, והנה, ושלחתי Hello רועי, באיזשהו קומנט באינסטוש. האמת, אפשר לראות את זה קורה תוך כדי. נגיד אני כאן כותב, נגיד, בוא נזיז את זה קצת, נגיד test for you, נעשה ככה, ואז נכנס פה test for you, ופה, בוא נראה אם אני רואה את זה, execution,
הנה. אוקיי? וואו, מדהים. execution, test for you. אז זהו, לגזור ולשמור שיהיה לנו.